מי זה פה סבא טוביה? אני סבא טוביה. לי קוראים צבר. צבר מדבר, אני חושב שחטפתי מכת חום מהשמש. מה עושים ההרים? מאומה. ומה הרכבות עושות? מהומה. ומה עושה הצאן? אבק. והאוניות? עושות מרחק. הגן שלך מפריע לשכונת הצעירים. אתה נדרש לפנות את הגן שלך עד מחר. מי רוצה קלמנטינה מתוקה? אני! מי רוצה קלמנטינה מתוקה? אני! שיבוא אליי ואתן לו שי קלמנטינות מן הפרדס שלי, אסכוליות מן הפרדס שלי, ותפוזים מן הפרדס שלי, תפוזים מן הפרדס. גן המיושן הזה הוא האושר שלי. אני אראה לו שאני צמח מוגן, והוא לא יכול לגרש אותי מכאן. כי צבר הוא כמו ילד ישראלי אורגינלי. מבחוץ אולי הוא קצת דוקר ולא נעים, אבל מבפנים הוא מתוק וטעים. למה שלא נשאר כאן? והמדינה תבוא לטייל אצלנו בחצר. קח מקל, קח תרמיל, בואי איתי אל הגליל, בואי איתי ביום אביב, נהלך סביב סביב. קח מקל, קח תרמיל, דרי, אומנם הייתי על דון פצפון, אבל יש לי זיכרון על בן גוריון. צוצי, אני הייתי מנהיג גדול עוד הרבה לפני שעשו ממני שדה תעופה.